לא יודעת אם רואים, אני כל כך מחכה כבר לספר לו את זה. כשהוא הלך, אני אמרתי לו, בבקשה, בובו, אני קוראת לו בובו, אל תשכח אותנו, תברך אותנו, תביא לנו פרי בטן. הוא פשוט מביא לאבא שלי מתנה. ביום הולדת שלו, הולך להיוולד לו נכד. ולוג הריון, פרק 2. וואי, טוב, עברו שבועיים מאז שצילמתי את הפרק הקודם. מי שנחתה כאן בפעם הראשונה, מה שהולך לקרות כאן זה שבכל חודש אני הולכת לצלם פרק שהולך לספר מה עברנו בחודש הזה. ואני הולכת לשתף גם כל מיני כלים וידע שאני מביאה גם מהעולם שלי כדולה וגם מהעולם שלי כמדריכה מונטסורית. ובעצם אנחנו נדבר על מה העובר מפתח בתקופה הזאת, איזה תסמינים יש לי, איזה בדיקות עשיתי, וכמובן שאני אעטוף את זה גם בכל הסיפור האישי שלנו. מטרה שלי זה לתת הצצה אמיתית וחיה ואותנטית למה שאנחנו באמת עוברים בכל התקופה הזאת של ההיריון. אני הולכת לתת את 9 חודשים האלה נטולי פילטר, ולדבר ממש ממש על מה שאנחנו חווים, לטוב ולרע. טוב, אז בואו נתחיל. לפני שבועיים צילמתי את הפרק האחרון שלנו, את הפרק הקודם, בעצם את הפרק הראשון בסדרה, ואנחנו לא ידענו מה גיל ההיריון, אז היום אנחנו הולכים לדבר על גיל ההיריון, על כל מה שעברנו בבדיקה, באולטרסאונד הראשון. אימאלה, זה כל כך מטורף. יש הבדל ענק בין לדעת על ההיריון לבין לראות, ממש לראות את העובר שגדל לי פה, כאילו, אומייגאד, ואני כאילו מנסה להקל את זה שיש לי בכלל יצור חי בבטן. אני אמשיך לדבר בשקט כי יש לנו שכנים, ואני לא רוצה שידעו עדיין על ההיריון, עדיין רק אני וערן יודעים עליו. וזהו, ואנחנו נתחיל, יאללה. אז אנחנו לפני שבוע הלכנו לבדיקת האולטרסאונד הראשונה שלנו. טוב, אנחנו בדרך לבדיקה הראשונה שלנו. לבדיקת אולטרסאונד הראשונה. מעניין מה יהיה. התרגשות ממש, וואי. ההתרגשות שהייתה לנו, אין דברים כאלה, באמת כל כך חיכינו לפגוש בפעם הראשונה, וגם לראות מה גיל ההיריון שלי, באיזה שבוע אני, מה הוא בא מפתח עכשיו, האם כבר יש דופק או לא. ואנחנו יוצאים מהבית, ממש נרגשים, הולכים לפגוש אותו לראשונה. זה מרגש. בעיקר אני מתרגשת מזה שפעם ראשונה אנחנו נראה. כן. כאילו עכשיו אנחנו יודעים, זה מוחשי. אנחנו יודעים עכשיו פעם ראשונה אנחנו נראה, אולי אפילו נשמע. אני מושג באיזה שבוע, אני שאלה אם הוא יכול להגיד את זה. לא יודעת, בוא נראה. מתפללים שלא יהיו טילים בזמן הזה שאנחנו יוצאים מהבית. באמת לא היה, ואני מגיעה למרפאה ואנחנו יושבים שם, ואני כולי, באמת הלב שלי, נראה לי במשך כל ההיריון, לא פעם ככה. ממש הרגשתי שאני, כאילו, אני בסקרנות לפגוש, בסקרנות לדעת באיזה שבוע אני. הכי תסכל אותי בעולם שבמרפאה החדשות היו פתוחות, כאילו, למה? כאילו זה מרפאה של נשים, מגיעות לכאן נשים בהיריון. למה? כאילו למה? פשוט שימו, לא יודעת מה, ערוץ טבע. למה צריך את החרא הזה? סליחה. טוב, זה היה אנקדוטה לא קשורה, אבל בקיצור, אנחנו מחכים ואז אנחנו נכנסים לרופא, ואני כזה עושה איתו סמולטוק כזה של מה היה בפעם הקודמת. וזהו, ואז אני עולה על המיטה. עכשיו, אני לא ידעתי למה לצפות, לא ידעתי אם זה יהיה אולטרסאונד ככה על הבטן, או שזה יהיה אולטרסאונד וגינלי. אז מסתבר שבבדיקה הראשונה, תמיד עושים אולטרסאונד וגינלי, ככה לפחות נכון להיום, ל-2026, כי זה הדרך הכי טובה ונכונה ומדויקת לראות את כל הפרטים על העובר, ממש לראות את הגודל האמיתי שלו, לשער איזה שבוע אנחנו, אפילו לראות דופק ועוד כל מיני מדדים, שהרופא מבין בטח הרבה יותר ממני. וסבבה, ואני יושבת על המיטה, ובאמת הוא מחדיר את האולטרסאונד, ופתאום
נו, תגידי לו שלום. אנחנו קולטים על המסך בענק את השק הריון ואת התינוק הקטן, את בובי בוטן שלנו, המצוקי. ראיתי משהו. צד ימין שם? בואי, תראי. זה? רגע, שנייה. בואי, תראי. תסתכלי לי פה. לראות. זה הערכים שלך. זה הבית שלו. זה שק הריון. זה העובר עצמו. זה מפה עד הנה. זה מתאים לשבוע 6.4. מסתבר שלפני שבוע, כן? זה היה שבוע 6 פלוס 4 ימים, וכשעשיתי את החישוב הזה, אז גילינו שבאמת צדקנו. אני באמת הרגשתי את הביוץ, אתם זוכרות שבפרק הקודם סיפרתי שאני ממש הרגשתי את הביוץ שלי כשישבתי בפארק עם המשפחה. יהיה כיף. אבל אם זה יהיה אחד. וואי, אנחנו נפנק אתכם כמו אשת. בסדר, אנחנו ניקח חופשים, רק נהיה איתכם. תלכו איתו לים? הכל מקום. תאפשרו לנו ללכת לנופש? בטח, כל הזמן. בכיף. זה תזכרו, חלום הנה, שלי. נתועד. זה חלום שלי. גם מעיין רוצה, הנה פה היא בת 20. אני בסך הכל מבייצת, כן? לא, אין פה הריון עדיין. אבל בבקשה, אני מחכה. אמן. נשיקות, כאלה מתוקים. אז זה היה נכון. באמת זה היה היום כנראה שבייצתי, כי לפי כל הפרמטרים זה הכי הגיוני. ומשהו שלא ידעתי זה שגיל ההיריון נקבע לפי המחזור. מתי שקיבלת את המחזור האחרון שלך, זה הרגע שמתחילים לספור. זה מרגע השרשה אומרים 6.4? או מרגע המחזור? לא, מהמחזור. עכשיו, אני לא מקבלת מחזור כמו כל אישה ממוצעת. אני בייצתי אחרי 30 ימים, לא אחרי 14 ימים. אז לא הבנתי איך אני אמורה לספור את גיל ההיריון. אז מסתבר תמיד לוקחים שבועיים אחורה מרגע השרשה, לא משנה מתי קיבלת את המחזור. זה אומר שאם אני קיבלתי את הווסת האחרונה שלי ב-22 לינואר, והביוץ שלי היה ב-22 לפברואר, וגיל ההיריון הוא 6 פלוס 4, אם עושים את החישוב, יוצא שהמחזור שלי כאילו קיבלתי אותו ב8 לפברואר, ולא ב-22 לינואר. אז עוד פעם, מתי היה לך מחזור אמרת? ב-22 לינואר. 01/2026. יופי. עכשיו, זה מה שקובע. אני אגיד לך, אתה בדיוק הווסת מחושבת. ב8 לפברואר יצא לי, שהמחזור האחרון מחושב. כלומר, באמת הביוץ היה אחרי זה. כן. הביוץ, אני הרגשתי אותו ב-22 לפברואר. בסדר, מאמי, זה לא... הכיף יכול להיות גם ליומיים 3 לפני ביוץ. כן. זה לא מה שקובע. עשי פלוס 14 יום. 22, גול. 8 ועוד 14, 22. וואו. כן, אז זה באמת כנראה הזמן שאמרת. תמיד, בכל העולם זה הולך לפי יום ראשון של המחזור. תמיד. לקח לי רגע להבין את זה, אבל ככה מודדים, כאילו ככה מודדים את זה באולטרסאונד, לוקחים איזשהו שקלול ממוצע, שבועיים אחורה מרגע השרשה כנראה, וככה מודדים את ההיריון. אז אני כאילו קיבלתי ב8 לפברואר, מה שמטורף זה, אני שכחתי לשאול אותו בבדיקה מה התלם שלי. תלם זה תאריך לידה משוער. מי שלא יודעת, אז אני שכחתי לשאול אותו מה המשוער שלי, ורק אחרי שהגעתי הביתה, כזה לפני השינה, שאלתי את צ'אט, מה המשוער? והייתי בשוק. המשוער שלי זה התאריך לידה של אבא שלי. זה תאריך היום הולדת של אבא שלי. ואתן זוכרות שדיברתי איתכן על זה שאני מרגישה שסבא שלי, זיכרונו לברכה, הוא נפטר
ממש באותו החודש שנקלטתי. זאת אומרת שהמחזור האחרון שלי, אני קיבלתי אותו בשבעה שלו. וכשהוא הלך, אני אמרתי לו, בבקשה, בובו, אני קוראת לו בובו, אל תשכח אותנו, תברך אותנו, תביא לנו פרי בטן. ואני כאילו, אני מצומררת, יש לי צמררות, איך? זה לא יכול להיות שזה לא ממנו. הוא פשוט מביא לאבא שלי מתנה ביום הולדת שלו, הולך להיוולד לו נכד. אני כל כך מחכה כבר לספר לו את זה. זה כל כך מרגש אותי, אני מרגישה אותו. כל הזמן מלווה אותי, וכשראיתי 9 בנובמבר, אמרתי, מה? מה הסיכוי? מה הסיכוי? זה הדרך שלו לדבר אליי, זה הדרך שלו לברך אותנו. אני לא יכולה כבר לחכות לספר לאבא שלי, הוא כל כך התרגש. רגע. הבאתי את האולטרסאונד כדי להראות לכם. לא יודעת אם רואים. מקווה שרואים, אם לא אני פשוט אשים ככה על המסך. וזה בובי בוטן הקטן שלנו. זה אומר שהיום אני כבר בשבוע 7 פלוס 4. מטורף, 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 מטורף. נחזור לבדיקה. אז אנחנו יושבים אצל הרופא, והרופא מביא לנו בעצם תוכנית מעקב הריון. שזה אומר שבעצם מדפיסים, לכל שליש יש את הבדיקות שלו. השליש הראשון הוא מלווה בבדיקת רופא ראשונה, בדיקות דם ושתן, אולטרסאונד ראשון, מה שאנחנו עשינו, בדיקות סקר גנטיות, שקיפות עורפית וסקר ביוכימי שליש ראשון. והרופא שלנו המליץ לנו גם לעשות בדיקת ניפט. מי שלא יודעת, בדיקת NIPT זה בדיקת דם שעושים ממש דרך הברית, בדיקה ממש ממש פשוטה, והיא המטרה שלה זה לנבא חס וחלילה מומים או כל מיני מחלות שעלולות להיות אצל העובר, וגם את מין העובר. הקטע בבדיקה הזאת זה שהיא עולה לא מעט כסף, והקופות והביטוחים לא בהכרח משלימים את הכל, תלוי בביטוח של האישה או של הגבר. אז אנחנו בדקנו, והביטוח שלנו לא מכסה את הכל, ואנחנו ממש מתלבטים האם לעשות את זה. ולא אמרתי, זה בשבוע 10. זה היופי, שזה ממש ממש בשלב מאוד מאוד מוקדם אפשר לעשות את זה, ולגלות את מין העובר, ולגלות כזה את אם חס וחלילה יש איזה שהם מומים, ויש איזשהו יתרון לזה שהבדיקה מבוצעת בשלב כל כך מוקדם, כי חס וחלילה אם יש איזושהי התפתחות לא תקינה, אז אפשר לשקול לעשות דברים מסוימים. אז אנחנו עוד לא יודעים אם אנחנו נעשה את זה, כרגע עוד לא קבענו תור או משהו. מבחינת הסימפטומים שלי, אז אני לא מפסיקה לישון, אני כל הזמן עייפה. אין לי כל כך בחילות, אבל כן זה פתאום מתעורר באמצע היום שכזה אני רואה אוכל מסוים ואני קצת נגאלת, או שפתאום יש לי כל מיני חשקים מוזרים בשעות ממש מאוחרות בלילה, ואני כאילו עכשיו צריכה את זה. אגב, החשקים שלי לאו דווקא לאוכל, ממש הרגשתי צורך באחד מן הימים, לצאת לטבע, לקחתי את המחצלת, ישנתי במיטה שלי, היה לי ויז'ן, אני עכשיו רוצה לשבת מתחת כיפת השמיים, ולצפות ככה בעצים ובשמש. פשוט לקחתי מחצלת, לא חשבתי יותר מדי, זה היה עניין של 3 דקות, הייתי בגינה כבר, ושכבתי על זה. כאילו אני צריכה למלא חשקים באותו רגע. אז אני לא יודעת אם זה סימפטום לג'יט, אבל זה מה שאני עברתי לפחות. בואו נדבר קצת על מה העובר מפתח בשלב הזה. אז בחודש הקודם, בחודש הראשון, העובר פיתח את שק ההיריון ואת השיליה,
ועכשיו חודש, משבוע בערך 7 עד שבוע 10, הוא מפתח את עמוד השדרה ואת המוח ואת הלב. לא אמרתי, גם היה דופק באולטרסאונד. מה, יש דופק כבר? וואי, יש דופק, תתפלא. קח את זה. עוד אחד. יפה, תודה. כאילו נפתח לו את זה. זאת אומרת שבאיזה גודל זה עכשיו? כתוב שם למטה, תסתכל. למטה 0.72 סנטימטר. כן, פחות כאילו מסנטימטר. 72 מילימטר. נכון. שזה סופר מרגש לראות את זה. זה ממש ההתחלה של הדופק. שבוע 7 זה ההתחלה של הדופק. אז הוא מפתח עמוד שדרה, ומוח, ולב, וכבד, כליות. מערכת עיכול ראשונית, גפיים, ידיים, רגליים. ממש ממש הוא מפתח את כל האיברים. עד שבשבוע 12 הוא יפתח את כל האיברים שלו. כל האיברים כבר מפותחים, אבל הם לא בשלים. ואז במשך כל שאר החודשים, אותם איברים מתבשלים. אז זה התקופה שלא סתם אנחנו הכי עייפות, הכי הרבה סימפטומים, אנחנו אשכרה מגדלים בתוכנו איברים, המון תאים במאית השנייה מתפתחים בכל רגע, אז אנחנו כל הזמן מרגישות צורך לנוח, ואנחנו גם צריכות להקשיב לגוף שלנו. כל לילה לפני השינה אני שמה את היד שלי על הבטן ואני מדברת לעובר. ממש בימים, שבועות הקרובים הוא כבר יוכל לשמוע אותנו, ואני רוצה לספק לו את החוויה הראשונית מההתחלה. את החוויה שהוא רצוי, והוא או היא, שהם רצויים, שהם מוגנים, שאנחנו מחכים להם. אני מרגישה שגם כשאני מדברת אליו, אז אני מפרישה הורמונים של אהבה. אז אני מרגישה הרבה יותר רגועה. אני מתמלאת פשוט בטוב. אז אני מבינה מאוד את הרציונל של לדבר לעובר כבר מההתחלה. אני בטוחה שההורמונים האלה והאהבה הזאת עוברים אליו איכשהו. אז אני נוגעת ואני מדברת, ואני מזמינה גם את ערן לעשות את זה איתי ביחד, וזה באמת כל כך מרגש. והמצב כרגע שאנחנו מאוד, אני באופן אישי מאוד רוצה לספר למשפחות. אנחנו עוד שנייה יוצאים לערב חג פסח. אנחנו עוד לא קיבלנו את ההחלטה אם לספר להם או לא. אבל אנחנו בכל זאת ניקח איתנו גם את האולטרסאונד וגם ספר שנקרא הולדת סבתא, שנביא או לאמא שלי או לחמותי, מה שנחליט. מה שטוב זה שבפסח הזה, בגלל שאיראן והכל, אז אנחנו עושים את הפסח מאוד מצומצם, רק המשפחה הגרעינית שלי ואימא של איראן. אז אתמול בלילה התייעצתי עם איראן ואמרתי לו, תקשיב, אולי ננצל את המומנט הזה, שזה רק המשפחה הכי קרובה. נכון שאבא שלו גם צריך להתעדכן, ואשתו, ואח שלו, אחים שלו, אבל זאת הזדמנות. אנחנו נעדכן אותם בפעם הבאה שאנחנו נראה אותם. אבל איראן לא כל כך יודע מה הוא חושב על זה. אני מרגישה שאני כבר מבעבעת ומאוד רוצה לספר. אני מרגישה גם שמעבר לזה שבא לי להוציא את זה ממני ולספר לאבא שלי שהתלם שלי זה ביום הולדת שלו, בא לי ממש להרגיש עטופה, ושיבינו כשאני ישנה קצת יותר מדי, ושייקלו עליי. כאילו אני מרגישה שבא לי רגע להכניס אותם לתוך התמיכה, לתוך מעגל התמיכה שלי, כי כרגע זה רק אני וערן, ואני נתמכת מדהים על ידו, וגם על ידי עצמי, אבל עכשיו כשאנחנו מתארחים אצלם עוד 4 ימים, אז אני מרגישה שכזה בא לי אותם איתי, בא לי את האנרגיה הזאת של להיות עטופה, ושכולם יודעים, ושכזה, כולנו מתרגשים, אבל אנחנו ממש מתלבטים, כי בדרך כלל זה לא נהוג לספר בשלב כל כך מוקדם, ואנחנו גם מאוד מפחדים שכזה זה איכשהו יזלוג. אז בפרק הבא אתם תדעו האם סיפרנו להם בחג הזה או לא. מאמינה שגם אני אשים פה את התגובות שלהם,
אני מתכוונת לצלם הכל. וזהו, זה היה הפרק של היום. אני ממש מקווה שנתרמתם ולמדתם משהו חדש. אני אראה לכם רגע איך נראית הבלי שלי. ככה נראית הבלי שלי עכשיו. די אותו דבר. אני מאמינה שכבר בשבוע הבא, בחודש הבא זה כבר יצא. וזהו, אנחנו כבר ממש צריכים לצאת. אז אני אראה אתכם בפרק הבא. או יותר נכון, בחודש הבא. זהו, אני ממש מצפה לראות אתכם שם. ביי!